לא הולכת לסופר? לא. מעניין אותי לדעת למה אתה שוב פה. מה זה למה? יש לי חורים בשיניים. ועכשיו עם הקאבי שלי זה 20 שקל לטיפול, זה לא חבל. אבל 3 פעמים ביום אתה פה. יש לי ים חורים. מה, אני נהנה מזה, מה? אדיר? בוא. אני שוב פה. מכבי גאה להציג מכבי שלי, הכרטיס החדש שדואג לכם גם לטיפולי שיניים משמרים ב-20 שקלים בלבד וטיפולי שיניים אורתודנטיים ומשקמים ב-50% הנחה. חברי כל קופות החולים, התקדמו למכבי עד 15 במאי ותיהנו משירותי הרפואה מהמתקדמים בישראל. כוכבית 4535 ובאתר מכבי שירותי בריאות.